הגעתם. תודה למורים שהגיעו, לצוות ההדרכה וההנהלה. לעבודי המטבח, תודה ליעקב, והכי חשוב, תודה לחניכים שבזכותם כולנו פה. קבוצת לאהבה הגיעה לי"ב. אני זוכרת את עצמי בכיתה י'. אני רואה את השינוי שעברתי. עברתי שינוי מבורך. לשינוי הזה ישנם המון מרכיבים, ועל 3 מהם נציג היום. קבוצת לאהבה מציגה על בגרות, אחריות ונתינה. מה קרה, אריאל? זה אתה? כן, אריאל, זה אני. אתה הרי יודע את הכל, אז למה אתה שואל? חשבתי לדבר קצת, אבל אם לא בא לך זה בסדר. נדבר עוד כמה שנים. לא, חכה. מה אני אמור לעשות? בקשר למה, אריאל? אני גרוע ביני לבין עצמי. אוקיי, דבר בי. מצד אחד, אני רוצה להתבגר, אני ממש רואה את זה. אני רואה את האחריות ואני רואה את השלווה. אוקיי. מצד שני, אם אתבגר, זה אומר שאני צריך לוותר על להיות ילד נמרץ ללא גבולות. ילד חופשי ללא דאגות, ילד שתמיד כולם סולחים לו. איך אפשר לוותר על זה? זהו אכן קונפליקט רציני. ברור שזה קונפליקט רציני, אבל מה אני אמור לעשות? אריאל, אין לי תשובה. תראה בני, אני אחראי על בוא החורף והלכת הסתיו. אני אחראי על השמש ושאר הכוכבים. אני הוא זה שמרפא פצעיך לאחר שאתה נופל. רגע, חשבתי, רותי מרפאת הפצעים שלי. נראה לי שאתה קצת מתבלבל. אני לא יכול לבחור בשבילך, אריאל. את הזכות הזאת נתתי לך. תהיה רגוע. בכל מה שתבחר, אני איתך. למה אתה עושה לי את זה? מה אני צריך לבחור? מצד אחד, אני רוצה להתבגר. מצד שני, איך אפשר לוותר? מאמריקה באתי לפני 3 שנים, נחתתי בוושינגטון לבדוק את העניינים. חשבתי שאני גבר, שאני בוס גדול, חשבתי שיכול לעשות הכל. אז עשיתי בלגן ועשיתי 2 שטויות, אמרתי לעצמי מה יכול להיות. ואז הלו אבא התקשר, שאלתי מה הולך איתי ואיך אני מסתדר. עניתי לו סבבה, אבא מה אתה דואג? אני את השנה הזאת בשקט מדלג. כשהלכתי בכפר עם ראש בעננים, פתאום יש תעודות, פתאום יש ציונים. שאלתי מה קרה, פתאום צעקתי זה לא פייר. ענה לי המדריך, הגיע הזמן להתגבר. עצרתי רגע את כל המשאבות, את כל החברים וגם את כל האהבות. שאלתי מי אני ולמה אני כאן ולמה המדריך רואה בי ילד קטן. אולי אני טועה, אולי אני לא צודק והספק חושב, אז אני מסתכל למה אני אז זה מוותר. אני לא רוצה תשובה אבל אני לא מוותר. אז שאלתי ואיך בבלגן עושה פה סדר ואיך אני אומר ילד לגבר. בסוף הגיעה התשובה, המדריך הכי טעמתי נתנה לי אהבה. וכך הופעתי לשמוע תשובתה, נתנה לי אהבה. בואי בגרות שאני את החיים
ומיד פועל הקישור. יפה שלי! אתה שמה... גם אני, אתמול בערב, אני חשבתי על מה היינו משחקים עם הידיים. את עוזרת? כן, בוא נשחק. סליחה, לא, אני יודעת את הידיים. לא, התחלת ככה. זה באמת נוסע, עוד פעם, עוד פעם. אם המטאטא עושה פוף, ומיד האחריות טעות. מה נראה? מה את עושה? תקשיבי, את לא יודעת לשחק. אני? את עשית ככה במקום לעשות ככה? מה את אומרת? אין לך מושקטת ככה. כן, ממש. נכון שהיא מה זה גרועה? כן. טוב, אבל אני לא יודעת מה, אבל אני לא אחראית. אני בכלל לא אחראית. איך שמסירים אחריות מיד מתחילה יריבות. אין עליי, אין. אני כל כך יפה. כולכם פה רוצות אותי, אני יודע. יש לי כסף וטילה וכל מה שאתם רוצים לעצמכם בעצם. ויש לי יותר. עם כל הצניעות, כן? סליחה, אדוני? יש לך אולי קצת כסף? אין לי איך לקנות אוכל. סליחה, כמה שקלים? לא, יש לי רק שטרות, סליחה. תודה רבה לך, אדוני. אדוני, אתה יכול לעזור לי לחצות את הכביש? לא, אני לא חוצה עכשיו, חוצים מישהו אחר. סליחה שאני מטרידה אותך, אבל אני זקנה, מסוכן לי לחצות את הכביש לבד. אמרתי לך, אני לא חוצה עכשיו, חוצים מישהו אחר. אתה לא שומע טלוויזיה וכל המלחמות? כן. תעשי לי טובה, תעזבי לזקנה הזאת פה לעשות את הכביש. וכבודו מבקש ממני לעזור, כי? טוב, נו, אם את לא רוצה לעזור לזקנה, תני לה קפצנית פה כמה שקלים. ואתה נתת? נתתי כמה שנתתי, מה זה משנה? תגיד לי, אדון, דוגמה מפורסם ומוצלח. מתי בפעם האחרונה